אז היי לכולם. אני שיחקתי בשני המשחקים. חייבת להגיד שאני חובבת מאוד של כל העולם של הביזארי וכל הנושא של דמיון. ואמרתי יאללה, הזדמנות בשבילי, אף פעם לא ניסיתי, לא שיחקתי, ולא חוויתי את העולם הזה מאז ימי מורטל קומבט. אמרתי יאללה ננסה. אהבתי מאוד שבשניהם היה אפשרות לבחור שחקנית ולא רק שחקן. התבאסתי שבדיאבלו אימורטל יש אפשרות לבחור רק דמות אחת, ובאיתריום שמחתי שיש יותר מדמות אחת שאפשר לבחור. הרגשתי שהקונספט הוא פחות או יותר אותו קונספט, יש משימה שבעצם צריך להשיג, ואם אתה ככה לא יודע מה לעשות אז יש סימן של רגליים ואז אתה יודע מה המשימה. הרגשתי שמבחינת ההשקעה בכל הרקע והסיפור והגרפיקה, אז בדיאבלו אימורטל זה ביפר הרבה יותר מגניב ויותר ככה סקרן אותי, ומה שהרגשתי שאני נכנסת כזה לאווירה של המשחק מאשר האיתריום שהרגישתי שזה יותר כזה בקטנה. היה כיף באיתריום שבשלב מסוים היה מישהו שכאילו היה לוחם ביחד איתי ואז היה כיף ולא הייתי לבד עם עצמי. לעומת הדיאבלו אימורטל שאני ככה הייתי עם עצמי. לא ב100% הצלחתי להבין מה המטרה הסופית של המשחק. שיחקתי בשניהם בגרסה החינמית. באינטריום בשלב מסוים נתקעתי. לא הצלחתי להבין מה היעד שלי, מה אני צריכה לעשות. בדיאבלו אימורטל אני גאה בעצמי שלא ויתרתי וסיימתי את כל המשחק בגרסה החינמית. מה שעוד אהבתי במשחק זה שאתה לא נפסל ומתחיל הכל מההתחלה, אלא בעצם אתה נפסל אבל אתה כאילו חוזר להיות מהשלב שבו הפסקת, ואז זה לא מתסכל, כי כשאתה חוזר חזרה אתה עוד פעם צריך לעשות כל המסע מחדש, שזה מבאס. וזה כן נתן לי כל פעם לנסות להילחם מחדש ואז להבין, לחשוב עם עצמי איפה היו הטעויות שלי ואיך אני יכולה לתקן כדי לנצל ולנצח. זה כן משחק שהוא אלים, זה לא מהמשחקים שהייתי רוצה שהילדים שלי הפרטיים ישחקו בהם, ובכלל, אני חושבת שזה יותר מותאם לאולי נוער פלוס ופחות לילדים בתחום של היסודי, אבל זה היה לי חוויה מעניינת בסך הכל, ושמחתי על ההזדמנות כי זה באמת לא יצא לי סתם ככה להתנסות. ואהבתי את האפקטים המגניבים שהיו שם. זהו.